ואורחים נוספים איתי כאן בסלון, מיד אני אדבר עם כולם, אבל בואו נתחיל עם הסגנון שבו תרצו לעצב את הסלון של הבית שלכם, והוא פתוח לטרנדים רבים. אחד המבוקשים ביניהם הוא עיצוב בעזרת אבן טבעית ומוצרי שיש. ואני אומרת שלום לשרון חדד, משנה למנכ"ל בחברת אבן שוהם. בוקר טוב. בוקר אור. אז איזה סוגי אבן אנחנו מדברים? אז יש לנו ככה, יש כמה וכמה סוגים. יש את המראה המט, שהוא בגוונים של אפור, שהוא נקרא פטיש אזול, שאוהבים אותו מאוד כי הוא נראה כמו בטון מוחלק. אין לו פוגות, הוא צמוד. עושים את זה בבתים, בלובעים, בחנויות, בכל מקום. מעבר לזה יש את המראה הכפרי, שמוסיפים לזה את הלבני פירוק ועושים את העיבוד המוברש יותר לאבן. ויש את המראה החלק הנקי של הטרבנטין, שהוא בעצם מתאים הרבה לווילות עם משטחים מאוד מאוד גדולים. מה, זה יכול להגיע בכל גודל? זה יכול להגיע בכל גודל. זאת אומרת, חשוב מאוד להתייחס לגודל הבית. זאת אומרת, אם יש לי דירה שהיא 3 חדרים, אז אני לא אעשה עריכים של מטר על מטר, כי אז זה ייראה too much. יש את יודעת, את המפלסים האלה שרוצים כמו מפלס בטון אחד גדול. זה נהדר, זה נהדר. אז זה נראה ממש יפה, וזה כיחידה אחת ושטח אחד, וזה מקסים. דרך אגב, היום האפורים הם מאוד חזקים בשוק. הוא גם צבע מאוד ניטרלי. הוא מאוד מתאים עם כל קטם צבע אחר ששמים. נכון, כי זה הבסיס, ועליו מרכיבים בעצם את שאר הדברים. עכשיו, יש חומרים שהם טובים לתוך הבית, חומרים שהם צריכים להיות מחוץ לבית? בגדול כן ולא. אין הרבה חוקים בג'ונגל. יש כאלה שמאוד אוהבים את המראה המבריק, שהוא הרבה מכניסים אותו גם לתוך הבית, אבל יש גם כאלה שאוהבים את המראה של התזת חול או מוברש, או יש אבנים שנקראים בורגון, שזה בא ב4 מידות, ואז זה ממש נראה כזה אנטי סליפ, כמו ששמים בחוץ, אבל אוהבים בהחלט להכניס את זה לתוך הבית. יש הבדל בין אבן טבעית לבין אבן סינתטית בהתנהלות? כן. יש הבדל. התחזוקה שלה, מה ההבדל? ההבדל הוא בעצם, אבן טבעית זה תמיד נראה מראה יוקרתי, וזה תמיד נראה חדש. וגם אם אני מרצפת היום, ועוד 5 ו6 שנים אני רוצה בעצם לחדש, אז אני מזמינה את האיש ליטוש שלי. הוא שם בעצם ליטוש, הוא אחר כך מורח על זה סילר. סילר זה קרם הגנה לאבן, זה דבר מאוד מאוד חשוב. אחרת הכל מחלחל פנימה בעצם. בדיוק, וכתמים וכאלה וזה. ובהחלט זה שומר, תמיד זה נראה חדש, תמיד חידשתי את הבית. בסינתטי לעומת זאת, זה הרבה חיקויים של אבן טבעית, כמו שהם עושים את החלילה, כמו שהם עושים את המצפה, וזה בעצם, זה נראה טוב, אבל זה פחות איכותי. יש טרנדים בולטים היום בעיצוב הבית? יש טרנדים בולטים בעיצוב הבית. כפי שאמרתי, האפורים, האדריכלים שעובדים איתנו מאוד אוהבים את הגוונים. ראינו קודם בתמונות. כן, מאוד אוהבים את הגוונים האפורים, וכמובן גם המבריקים וגם הכפריים. פה יש לנו דוגמה של בית כפרי, שאנחנו רואים בעצם את הלבני הפירוק שמגיעים בכל הצבעים, בכל המינים. זה לאו דווקא חייב להיות בית כפרי. אני יכולה לעשות בית הייטקי. זה אלמנט עיצובי שתמיד מוסיף לבית. תמיד. הנה, זה המראה הנקי. זה המראה הנקי, כולל המדרגות שאנחנו מבצעים. זה הכל לפי מלא מפרט. ברק, שכל היום צריך לעשות ספונג'ה. נכון, אבל דרך אגב, בנושא הספונג'ה, מאוד חשוב להשתמש בחומרים, אך ורק לשיש, לא לשים חומצות, לא לשים אקונומיקה, לא, האבן הזאת לא אוהבת הרבה שטיפה עם מים. זאת אומרת, צריך להקפיד על התחזוקה שלה. ואז אפשר לחיות עם זה. ואז היא שומרת על היא שומרת על הפוטנציות שלה, על האיכות שלה. ובסילרים, כמובן שאפשר לעשות סילרים יותר קהים, סילרים יותר בהירים, כל אחד ורצונו הוא. טוב, שרון, תודה רבה. תודה גם לך.